נס ציונה, יש פה היום שתי ילדים, צדיקים, וככה נסיים את השיעור שלנו, שרוצים לברוח מהכבוד המדומיין של החיים האלה. רוצים לברוח מהכבוד הדמיוני של הוואטסאפ, שתי פסים כחולים. לא בא להם להגיע לשתי פסים אדומים בבדיקת הריון. אז הם החליטו לעשות מעשה שישמח את אבא שלהם וירגש אותו. אז בעזרת השם יש פה שתי ילדים שאני כשנייה אחת אקבל אותם. בואו אליי שתי ילדים, בואו אליי. תן לי פוקוס על חיים נגרים. תן לי, בואו, איפה הילדה? איפה הילדה? בואי צדיקה, בואי. היא מתביישת, תראה איך היא בוכה. בואי אליי, את ילדה, בואי צדיקה, בואי אליי, בואי, תנו לה גפיים. יש פה ילדים שהחליטו להוריד מהכבוד שלהם ולעשות כבוד לאבא שלהם ולעשות לו כבוד לנצח. בואו. יש פה שתי ילדים שרק השיעורי מוסר יכולים לעשות מה שהם עושים היום. רק השיעורי מוסר. חיים נגרין, בוא תקשיב. יש לך ילדים שאוהבים אותך אהבה גדולה מאוד. ורק זה מוכיח ששיעורי מוסר זה משנה לא חיים, זה משנה חיים לדורות. והם שמעו את השיעורים, הם מכורים לשיעורים, נשנים השיעורים שלי, כן, אני יודע, אתה עכשיו רוצה להרים לי את הכבוד, אני מבין מה אתה עושה. אני מבין, אתה רוצה את כל השיעור הזה להפוך עליי כפרה עליך. חיים, אני אגיד לך משהו, כפרה, העיניים שלי, אתה יודע שאני אוהב אותך. אתה מהמקום שאתה בא, אתה יודע מה זה להיות מכור. נכון או לא? יש אנשים מכורים לסמים. ויש אנשים מכורים לשיעורי תורה, מוסר, ערכים. וזה הילדים שלך. ומרוב שהם מכורים לשיעורי מוסר, הם לא יודעים איך שמח אותך כי אתה אבא טוב. הם יודעים שהם קיבלו אבא במתנה. אבא שיצא מהשאול תחתיות, בזכות התורה, בזכות המוסר. היום יש להם אבא, והם אוהבים אותך, הם רצו אותך מתנה קטנה. אין להם כסף להביא לך מתנה. אבל הם רצו לשמח אותך בזה שיותר לא יראו תומה. ואחרי השיעורים על הטלפונים, הם רוצים מולך לשבור את שתי הטלפונים מתנה בשבילך. חבוד, יאב רוצה להתחיל. הנה, תראה, הוא מחזיק טלפון, שעדן זה היה טלפון לא קשר. שבור אותו שם, רק שלא תפגע לי במישהו, גפר עליך, יאב. הלאה, רגע, יאב, גפר עליך. תגיד, הרי אני בא לקיים. גפר עליך. הוא בארת? הרע? מקרבך. יאללה, תן בראש. הלאה, תן לילדה, אתה יודע, עזב. תראה, תראו איזה טלפון. זה 5,000 שקל טלפון! זה 3 מצלמות, איך זה נקרא? לכל הבקיעים פרו-מקס. חיים כפר עליך, מחילה על ה-5,000. יאללה, יאללה, חבוד. יאב, תן גם לאייפון, תן לסטיב ג'וב ברוס, תן לו ברוס. הלאה, שבר אותו. קהל קדוש! הלכו, הנה, רסק אותו אבא, רסק, יאב, רסק. איזה תנועה, יאב הבאי. קהל קדוש, נס ציונה! לא נשבר. נשבר? אני מה זה? מה אמר? חלי, לא נשבר אומר. לא, זה לא נשבר, זה חדש, לא נראה בכלל. קהל קדוש, נס ציונה. יש פה שתי ילדים שזכות השיעור. הורידו מהכבוד שלהם, להגדיל כבוד בבית. להגדיל כבוד לאבא. ולשמח את אבא שבשמיים שהתומה הזאת יותר לא תהיה. יש כאלה בבית שיחב להם. יהיו, הלכו טלפונים, יהיו, לא חבל, הכסף היו מוכרים, לא חבל. הילדים האלה מהיום, בזכות שהם שברו את זה, לא יראו פה, לא לשון הרע, לא יראו סרטים רעים, לא יראו חדשות רעות, לא יראו דברים טמאים, לא יעשו כאן, אין, נגמר. שתי הדברים האלה זה כל הרעות שבעולם, ושתי ילדים באו שמחו את אבא, את אבא של עולם ואת אבא שלהם, לעולמי עד. במה? בזה שהם יותר לא רוצים לגלוש, לא רוצים להתחבר. כי במקום להתחבר כאן, הם יתחברו למי שאמר והיה עולם. פה מתחברים לתומה, ללשון הרע, למראות רעים, לשמיעה רעה, לכל מיני יוטיובים, כל מיני סרטונים, לכל מיני... שם ירחם, אתם יודעים מה יש שם. הם ויתרו על זה, והם קידשו שם שמיים ברבים. זכות זה כל משפחת נגרין, נגרין. יעמוד לכם לזכות עולמי עד. שתהיה משפחתכם קדושה ומכובדת.
כבוד אמיתי, זה כבוד אמיתי. שאין את הדבר שמבייש, זה בושה. עכשיו זה הפך להיות כבוד. נגמרה הבושה. שהשיעור הזה בעזרת השם יהיה להצלחת מארגני הערב, רבי ישראל אהוב שלי, וכל מארגני הערב, שיהיה לכם ברכה והצלחה וסייעתא דשמיא גדולה.